המצב, בני אנוש? מה קורה? ראי, ראי, ראי. מה קורה, רדיאז, רדיאז, רדיאז. מה קורה, רדיאז, רדיאז, רדיאז. מה קורה, סיבמול, סיבמול, סיבמול. מה המצב, בני אנוש? הולכים על 2, הולכים על 3, הולכים על 4, הולכים על 5. כך גדילה, שתות החוצ'ץ', או יא. הכל בסדר? חיי היום שלכם. היה טוב. אתם בחיים, אתם נושמים, מרגישים טוב. אתם במצב חיובי, זה טוב. מה אומר ומה אגיד, חברים? אני מתחיל להרגיש את הפרפרים. מתחילים לעשות איתי, לשחק איתי כל מיני משחקים. פרפר אחד עולה לקומה ראשונה, פרפר השנייה עולה לקומה שנייה, פתאום באה לטאה, אומרת לו, מה אתה עולה לקומה ראשונה, מה אתה עולה לקומה שנייה, פתאום קופץ השפן, וגם אז מגיעה הארנבת, פתאום הג'ירפה דוחפת את הראש שלה מהחלון. בקיצור, שמחה וססון. אז מה אני רוצה להגיד בעצם? תהיו בריאים, שמרו על עצמכם, שרו דש, ותנשמו עמוק. תנשמו עמוק. Oh yeah!